שבת שלום, חברים, מאזינים, חיילים יקרים, משפחות בבית. אני רוצה לשאול שאלה שהיא מתעוררת בתוך קריאת ים סוף. והמים להם חומה מימינם ומשמאלם. חז"ל אומרים, אל תקריא חומה אלא חימה. נמצאים במצב שהמלאכים מקטרגים ואומרים, הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה. וכשאנחנו מסתכלים על יציאת מצרים, אנחנו יודעים שצריך להודות, להלל, לשבח, על זה שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים. אבל תמיד נשאלת השאלה, מי הכניס אותנו למצרים? השם. מי הוציא אותנו ממצרים? השם. אז מי שהכניס אותנו, הוא שיוציא אותנו. למה אנחנו צריכים להודות, להלל, לשבח? אנחנו צריכים להבין שיציאת מצרים, יש משהו עצום יותר מזה שיצאנו משעבוד לגאולה. מזה שעבדנו בפרך והיה לנו קשה, ובסוף עכשיו טוב לנו וכיף לנו. יש משהו הרבה יותר עמוק מזה. עם ישראל מגיע לתהליך שנקרא קור הברזל. במצרים, השם בחר בנו מכל העמים. הכל אחד יודע מה זה בחירה. אם אני נותן לך, קח מיליון דולר או תפסיד מיליון דולר, יש לך בחירה? לא, ברור שאתה לוקח את המיליון דולר, זה הדבר הטוב. דבר הרע זה להפסיד. נותן לך לאכול. מול לרעוב, נותנים לך את הטוב מול הרע, נותנים לך תיקח זהב אל מול זבל. אין בחירה בכלל. הקדוש ברוך הוא, איך הוא יכול לבחור בעם ישראל? אם יש אברהם, יצחק ויעקב, קדושים עליונים, אבות, הם המרכבה, מה שייך בחירה בזה? אל מול נחור, כנען, כל העמים, עובדי עבודה זרה, שטופים ב... איך יש בחירה? הקדוש ברוך הוא לוקח אותנו למצרים, מוריד אותנו לממתת שערי תומה, עד שמלאכי השרת אומרים, מה אתה בכלל מטביע את המצרים ומוציא את ישראל? תצביע את ישראל, גם הם עובדים עוד עזרה. חז"ל אומרים, והמים להם חומה, זה חימה, כי הם נכנסו עם הפסל של מיכה, הם עדיין היו עבודה זרה בתוך קריאת ים סוף. אבל התשובה היא, שבאותו מצב הזה במיוחד, שעם ישראל עומד ונהיה בדיוק כמו כל הגויים, עלה עובדי עבודה זרה ועלה עובדי עזרה, ואז השם בוחר בנו, זו בחירה. ואחרי שהקדוש ברוך הוא בחר אותנו במצרים, זהו. הוא לא בחר אותנו בגלל שהיינו יפים, בגלל שהיינו צדיקים, בגלל שהיינו, הוא בחר אותנו כי הוא אהב אותנו. אתה בחרתנו מכל העמים ורצית בנו. כשאדם פוגש מישהי, הוא מסתובב, רוצה בסוף להתחתן איתה. אז מה אומר, תראי, את יפה, את כזאתי, את כזאתי, ומה אם יום אחד היא לא תהיה יפה? מה ובגיל 90 היא כבר תהיה זקנה והוא כבר יהיה מקריח, אז הם כבר לא יאהבו אחד את השני. בחירה זה דבר עמוק יותר. בחירה זה שאתה מצליח להסיר את הדברים החיצוניים ולבחור בנשמה. אז במצרים התגלה הבחירה של הקדוש ברוך הוא בנשמה שלנו, לא במעשים שלנו, באהבה שהוא אהב אותנו. מתי זה יתברר השיא של זה? בתוך קריאת ים סוף. אחרי קריאת ים סוף אפשר לקבל תורה. שבת שלום חברים.